תשמיד את עזה עכשיו! עכשיו! עזה הופכת לדרזדן, כן! It's an entire nation out there that is responsible. It's not true. This rhetoric about civilians not aware, not involved, it's absolutely not true. אנחנו מטילים מצור מוחלט על העיר עזה. אין חשמל, אין מזון, אין מים, אין דלק. הכל סגור. אנחנו נלחמים בחיות אדם ואנחנו נוהגים בהתאם. מחר בבוקר, הציפייה שלך שהיינו מטילים מה שנקרא איזושהי פצצת אטום על כל עזה, משטחים אותה, מחסלים את כל מי שנמצא בה. זה דרך אחת. תודעה של נכבה, או שזה משהו זמני. יהיה להם לאן לחזור? אנחנו עכשיו מגלגלים בעצם את נכבת עזה, אם תרצה, נכבת עזה. זו נכבת עזה, אבי דיכטר. נכבת עזה 2023. זכור את אשר עשה לך עמלק, נצטווינו. אנו זוכרים ואנו נלחמים.